פרס לחיינו כשכיכב בקומדי סטור, ומאז הפך לכוכב ילדים אהוב במיוחד. הוא נולד וגדל בחיפה. בנם של גיורא, זכרו לברכה, ואלה, תיבדל לחיים ארוכים, הוא היה בלהקת הנוער הייצוגית ושירת כמפקד בלהקת הנחל. בגיל 25 קיבל כבר תוכנית משלו בפריים טיים. בשנת 2004 נישא לרוני, עורכת דין ופעילה פוליטית, ויש להם 4 ילדים. בימים אלה הוא חזר למסך ויש לו תוכנית חדשה, כאן בערוץ 20, לילה טוב מאוד, גיל ססו. וואו, לילה טוב מאוד מאוד. מדברים, מדברים. אנחנו מדברים. זה היה עליי כל מה שיקרית עכשיו? עליך. וואו. תקשיב, זה נכון שזה מצחיק שתמיד פתאום מישהו בא ועושה לך כזה ריוויינד על כל החיים, ואתה אומר, אה, וואו, וואלה. כן, זה שלי הדבר הזה, זה קשור אליי. ראית? כן, קשור, קשור, קשור. אז אתה יודע, השם שלך, גיל, קצת מחייב. תמיד רצית כזה לשמח ולהצחיק ו... זה קטע, כי קוראים לי שם נוסף יוסף, ושם המשפחה זה סס אובר. אז כאילו, אני צריך להוסיף גיל ולשמוח יותר, יתר על המידה. יפה, רבי. בעיה. יפה. כן, אבל האמת שכאילו, ברוב המקומות שהייתי, כן, זה היה מין שליחות כזאת. בדיעבד הבנתי שזה גם קשור בשם, אבל... ואתה מרגיש שכל מקום שאתה מגיע, ונגיד בבית ספר היית עסוק של ליצן הכיתה? בבית ספר כן, הייתי, אבל לא הייתי ליצן ש... כאילו החינוך שקיבלתי, ותמיד היה בצד שקצת היה בולם את ה... זאת אומרת שהוא בגבול הנימוס, הג'נטלמניות. זאת אומרת, אני לא בא לעשות בלגן וזהו, כן. כן, להגיד לא שכונה, אבל להצחיק. כן, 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 זה ליווה אותי בהרבה מקומות. בצבא לא היו הולכים לישון בלי שאני המפקד, בטירונות. חטא מחלקתית, ססו ובדיחה, אם לא, לא הולכים לישון. די. כולם מחכים שזה, שם התחלתי לעשות סטנדאפ, כי כמה בדיחות יש. זה היה טירונות די ארוכה יחסית, גם ללהקת הנחל, כאילו גייסו אותנו חבר'ה קרביים, אז הייתי צריך להעביר מין סטנדאפ לפני שינה כזה. שם בעצם הבנת שזה כישרון ולא רק דחקיות בבית ספר? עוד לפני. האמת שלפני הייתי בזהו זה כבר, ולפני זה בלהקת נוער, ותמיד בפסטיבלים בצופים, להנחות, לכתוב, וזה תמיד זה היה מלווה ביצירה, אבל בצורה רצינית, זאת אומרת, על הבמה זה היה צחוקים ובלגן, אבל... אתה מאוד רציני. עבודה מאחורה. אתה מאוד רציני. היא מצריכה עמידה של רצינות, כן. כאילו, כן. אבל איך היית בתור ילד? היית ילד עם ביטחון עצמי גבוה, או שכאילו ההומור בא כזה לטשטש? לא, האמת כן, לא היה חסר לי ביטחון. הייתי גם כדורגל, בספורט, מדריך בצופים, הייתי בהמון דברים כאלה, כאילו מין חינוך כזה להוביל, להניג, לעשות טוב, לעשות טוב. זה הדבר. כן, זה משהו שאתה מרגיש שזה חינוך ממש, שחונכת על זה? זה פגש אותי בהרבה מקומות. אפילו בבית ספר, למשל, בעניין של... אני זוכר שבספרייה היה כתוב, אל תאמר שהיית צעיר, שיחקת, שחק והיית צעיר. סתם משפט כזה. אז אני זוכר כילד שהתבוננתי בדבר הזה, ושיכול להיות שפעם תתגעגע, צריך לשמר את זה. אני זוכר את מנהל בית הספר, הוא מספר על הלל הזקן, כי לא למדתי בית ספר דתי, אבל אז זה לא היה נחשד כהדתה לבוא ולהגיד, ואהבת לך כמוך. ואני זוכר את הדברים האלה, הם ליוו אותי, הילדות שלי באמת הייתי הולך מתבונן, הולך ויודע שיש משהו גדול מאיתנו, ממש בידיעה. כן, מדהים. כאילו קטע כזה שאני זוכר, עולה כילד, כבר מסתובב, מתבונן, רואה, מזה גם בא ההומור, אתה תופס דברים, כל הדברים, משחרר אותם כשיש קהל, אבל עם עצמך, כן, אתה מביט, רואה מה קורה. וזה לא איזה משהו, לא יודע מה, נגיד, שהייתם מדברים בבית, או היית שואל, או היית אומר, רגע, יש משהו, או... קודם כל בבית שאמרנו, כשרות, בשר וחלב הייתה מידה של הפרדה, יום כיפור היינו צמים, זה לא היה... החיבור לשורשים הוא לא היה דבר זר, זאת אומרת, לא היה משהו להתבייש בו. היום יש כאילו מקומות מסוימים שאולי... כאילו, שלא... כן, עשוי באמת עדתה, כל מיני מילים כאלה, שהן מביכות בעיניי. אני מאוד גאה בחיבור לשורשים, מאוד גאה להיות יהודי. זה בעיניי דבר גדול. שיתמזל מזלנו. אבל גם דבר מחייב. מה? אבל זה גם דבר מאוד מחייב. אולי בגלל זה אנשים כאילו... מעדיפים לעשות, זה תמיד ככה, אני חושבת שאולי הם פשוט לא יודעים, והם מבינים שאם הם ידעו זה יחייב אותם, אז הם מעדיפים כאילו להסתלבט כזה. אם הם רוצים להסתלבט, זה בסדר, אין לי בעיה. ברגע שמתחילים לדבר נגד, בלי להבין, זה פשוט, אני האמת שאני לא מאמין באנשים רעים. אני חושב שיש רק מעשים רעים, או מעשים לא ראויים. אבל בן אדם שקצת לומד, וקצת תלוי גם לאן אתה מביא אותו. בדיוק למדנו השבוע שאם אתה... תביא יהודי, תגיד לו, דבר איתו על דברים כאלה וכאלה, אוקיי, אבל נגיד, תגיד לו עכשיו, קח ספר תורה, תדרוך עליו.
יש דברים שלא יעשה, הוא לא יעשה. נכון. פתאום, לא ראוי. יש איפשהו שהנשמה, גם לאפיקורס הגדול, שאני לא מאמין בכאלה, אבל הוא יגלה את, את הגבול, הוא יגלה שיש מקום שיש שם את הניצוץ הזה שהוא נכון. קיים. איפה למדת את זה? זה ממש מדהים, הלימוד הזה. אז תראי. האמת שאני... אנחנו חברותה, אנחנו חברותה. אנחנו לומדים יחדיו עם עודד היקר ועם עוד חברים כבר הרבה שנים. יש לי מחברות מ-2015. תשמע, אני באמת... בלי אבק? אני... כי אתה מדהים, אתה באמת כאילו צחוקים וזה וזה, אבל בוא, כשיושבים ללמוד אתה הכי רציני, אתה הכי שם. אתה הכי כאילו יושב וכותב, ובאמת יש לך מחברות, ואתה מסודר, ואתה זוכר הכל. אתה זוכר הכל, נו, תמיד ששואלים כאילו איפה, הרב שואל איפה אני, איפה זה, אתה תמיד זה שמזכיר. הלוואי, הלוואי, האמת שאני צריך לדעת יותר, צריך ללמוד יותר, לזכור יותר, אבל אני מאוד אוהב את זה. אתה נהנה מהלימוד? מאוד, אני חושב שזה כאילו, גם מי שלא לומד, קצת יהדות, יש שם הכל, הכל, הכל. למדתי עכשיו איזה מסכת, אתה לומד מדעים, אתה לומד חכמי הנגב, מה הם ידעו, איזה דברים, איפה אנחנו בפיגור, עם כל הדברים שאנחנו יודעים היום, אנחנו לא מתקרבים למה שידעו רבותינו, חכמינו. וגם, אגב, גם השמחה, אנחנו יודעים שאם את רוצה להיות בשמחה, זה אותיות מחשבה, נכון? אנחנו... זה הכל עמוק הרבה יותר ממה שאנחנו רואים על פני השטח. נכון, רק בלבלנו את השמחה עם... יאללה, בוא נלך לבר, נשתה, נשתכר. כן, נתבלבל שם הכל. נכון, נכון. יש הבדל, נכון, אנחנו יודעים שיש הבדל בין שמחה להוללות. יש דברים שהם מגיעים, עוברים את הגבול, ואתה אומר, זה לא השמחה באמת. שמחה אמיתית היא איזשהו חיבור. משהו שיש בו גם טוב, משהו שאולי מכיר תודה. זה שמחה אמיתית. אני חושבת שהגיע הזמן שתתחיל ללמד. ותקבזבז את הזמן שלך. זה נכון. האמת שנכון, האמת שהתחלתי קצת, התחלתי קצת ללמד, כן, כן. ואתה נהנה? אני נהנה מאוד, אפילו יצא לי לאיזו חברה גדולה לעשות כמה שיעורי זום במשהו, עם פרשת שבוע, וככה מחבר אותה קצת עם טניה, קצת עם חסידות. וגם אני עושה עם הילדים להקת הפרעת הקשר. לא, לא, זה אל דבר עכשיו, חכה, נגיע לזה, יש סדר, יש סדר. אני עושה קצת משמש, אבל אני רוצה לחזור איתך רגע לצבא. אבל מלמד, אני מלמד, כן, יש עוד קבוצה בתל אביב, אני משתדל כמה שיותר. לא חשבתי שאני ראוי, אבל אמרו לי, תשמע, מה שאתה יודע, צריך להעביר. אם אתה יודע א', תלמד א', בדיוק זה. בדיוק, אני גנון, גנון בינתיים. גם גנון, גם טוב, תמיד יש כאלה שהם בתת גנון. אז אני שנייה חוזרת איתך דווקא כן לצבא, בצבא היית בלהקה צבאית, אבל התחלת בעצם במסלול קרבי. לא, לא הבנתי את זה. אז אני אסביר. אני התקבלתי להקת הנחל, ובמקביל אני הייתי תמיד כזה חצוי, אמביוולנטי. אמרתי, אני כאילו צריך ללכת למקומות הכי... אז עשיתי גיבושון סיירות, כי הייתי ספורטאי וזה, ובאמת עברתי שלב שם, ואז היו בחינות ללהקות, ועברתי... מבחנים כלליים ללהקות, ואז הזימנו אותי למבחנים להקת הנחל, במקביל עברתי עוד איזה שלב בזה, וכל מקום שם אני, אתה, בודקים את ה, כאילו, את המוטיבציה שלך, כן, אז אתה אומר, מה אתה רוצה? רק סיירות, אני רוצה להילחם, אני רוצה... ושם היה רק להופיע, לשיר, וזה... גדול. וזה עבר, אמרתי, הם החליטו. באמת עברתי את השלב פה, עברתי שלב שעד שהגיע השלב שהתקבלתי להקות, ואמרו, להקת הנחל התקבלו שני בנים מכל הארץ, אמרו, לשכח מהכל, איפה שאתה לא בדרך, נוריד אותך משם, אתה איתנו, אבל... היה תקן לפרופיל 97, ששני מחזורים בלבד, ואז לקחו אותנו 10 ליצנים כאלה מלהקות וגלי צהל, וחיברו אותנו למסלול קרבי, רובעי 7, חצי שנה, עם שטחים, חברון, זכוכית, עניינים, בלגן, שנהניתי מזה, אהבתי את הדבר הזה. דווקא טוב לך. שדה ואת הזה, זה היה שילוב מדהים בעיניי. ושיתר הלהקה גייסו קצת קודם לטירונות קלץ כזאת, וכל העשרה הזאת, הסירייה הזאת, כאילו נשארנו שניים גם הם, הוא פתאום לא ראה, הוא לא שמע, אחד נפל ממגדל שמירה, זה הוציאו לו קיליה, ונשארנו שניים לסיים את המסלול הזה, והייתי מאוד שמח בזה שנפלה בחלקי הזכות לעשות גם את זה. ואז שמו אותי בלהקה גם מפקד יותר מאוחר, כי כאילו עברתי קורס מקים וזה. לא כאילו, עברת, אבל גם כשהיית בקרבי וזה, גם שם היה הומור ודחקות או שם פחות התאים? לא, שם אילצו אותי, זה היה בפקודה. שם נגיד אמרו לי, באמת, אתה, זה בדיחה לפני השינה. זה שם היה. ובדרך, כן, ובדרך נגיד למטווחים בקורס מקים, אוקיי, אתה הולך, הולכים החבר'ה עם הציוד והזה, ססובר, תתחיל לשיר. שם התחלתי לרפרפ, כאילו, לאלתר, הייתי שר, נגיד, כן, אנחנו מחלקה 5, והם בינתיים שרים, עונים לי, כן, אנחנו מחלקה 5, ואני צריך למציא את החרוז הבא, של בוא ניתן לנו באש. טוב, כאילו, תוך כדי תנועה, הייתי צריך, היה לי תפקיד כזה שם. זה באמת, אנחנו אומרים, תפקיד זה פיקדון, נותנים לך משהו,
מלמעלה שאתה צריך להשתמש בו, אז שם הכריחו אותי להשתמש בדבר הזה. ו... מדהים. ואז יצאת מהצבא. העביר את הכל יותר בנוח, כן. יצאת מהצבא, התחלת להופיע כסטנדאפיסט, עוד לא ממש מוכר, ואיך הקומד היסטורי, איך זה התחבר הכל? כשהשתחררתי, אז פנו אליי כל מיני מפיקים שראו אותי בלהקה, והציעו לי, בוא, תופיע, יש במה פה, יש במה שם, בוא תחתום איתנו. ואמרתי, מה אני בחיפה, אני אתן ללמוד, אני אלך ללמוד פסיכולוגיה, רפואה, אוכל, מה המשחק עכשיו? זה בסדר, זה ליווה תקופה וזה, אבל לא יודע. היא לא בטוח שאני ממשיך בזה, גם לא, זה עוד לא היה טלוויזיה ככה בגדול, זה עוד לא היה משהו ממש מקצוע, זה היה מין על הדרך כזה, אמרתי. ואז נהייתה מין במה כזאת בבית ציוני אמריקה, של הרבה אומנים שהופיעו שם, צביקה הדר ואיתי ואסף ורובי ועוד מלא שחקנים אחרים שהיו בכל מיני הפקות כאלה. אגב, גם תקופה עודד היה שם בזמנו, אני זוכר, okay. בהפקה שנקרא אז המנגבים בשרבול. ולקחו כל מיני חבר'ה משם ועשו מין תוכנית ואמרו לי, אוקיי, אתה רוצה להשתתף, אז תחתום על הסכם. אז הייתי שתי תוכניות ראשונות, הופעתי שם, ואחר כך אמרו לי, תחתום על הסכם, ואתה לא רוצה לחתום על הסכם, זה מחייב מדי, מה, לא, אני בכלל אולי אתעסק במשהו אחר, אני לא בטוח שבא לי על הדבר הזה. וכל פעם שולחים אותי לצילומים, לא חתמתי, אמרו לי, לך הביתה, לא יודע, ככה, כזה מין דבר כזה עם חברת הפקות. ואחרי איזו תקופה, לא זוכר מה קרה, בתוכנית 10 חזרתי לחבורה הזאת, ואז צמצמו את זה לחמישה, נהיינו חמישייה קומדי סטור, ותוכנית 12, 13, 14, זה נהיה טרפת בכל המדינה, וזהו, ואז כאילו די הייתי שם. שכל הזמן אמרתי, אני עוד אלמד, אני עוד אעשה עוד דברים, זה בדרך וזה, ואז ערוץ ילדים תוך כדי וזה. רגע, רגע, נגיע לערוץ ילדים, אתה כל הזמן רץ לי, חכה. רגע. אוקיי. אתה ספידי, ספידי, ספידי. אני רוצה שתיגמר התוכנית, זה עוד רגע פרסומות. נכון, בדיוק רציתי להגיד לך את זה. כן? כן, אתה רוצה? הנה, בדיוק זה הרגע. אז אנחנו נעביר לפרסומות, אני ממשיך לדבר, שלא יגזול לנו פרסומות הזמן. בדיוק. אבל תהיו איתנו, מדברים עם עדן הראל ועם... מי עוד? גם אני אהיה פה. בדיוק, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרתם אלינו, אני כאן עם גיל שמשעשע אותי. לא מזמן אתם עשיתם איחוד, הקומדי סטור כזה, הפלחה כזאת, וזה איך היה? היה מרגש? היה תענוג, אנחנו תמיד כיף ביחד, זה כאילו כמו שמישהו עולה על אופניים פתאום, החבורה רק נפגשת ישר, אפילו יותר מהר, ישר צחוקים וקטעים, ובוא תראה, ומצחיקים אחד את השני, ומזה באים הקטעים, זה היה כיף, תענוג. לא חשבנו שנעשה את זה בעבר, תמיד היו פניות והיו רצונות כאלה. איכשהו מהקורונה זה גם נהיה מין שליחות. בואו, עכשיו זה התחילה, הרי הקורונה התחילה במין כזה... סוף העולם הגיע. כן, וזה היה פה מילואים, באנו למילואים ממש. ואתה, אחרי שעשית את זה, הרגשת פתאום איזה געגוע כזה לחבר'ה, לקומדי, לכל הדבר הזה? כן, כן, האמת שזה היה כיף גדול, ולפני כן התחיל לי איזה געגוע לבמה. ואז באמת כתבתי מופע סטנדאפ ועם שירים. תראה איך הוא רץ לי. אי אפשר איתו. אני משיג, אז לא. אז בוא נחורה. אתה משיג אותי, אני איתך. אני אכוון, אתה תענה על מה שאני שואלת. אז בכיתה ג', שהייתי בכיתה ג', אוקיי, בוא נדבר על גיל 25, קיבלת תוכנית פריים טיים. כן. גיל מאוד צעיר לקבל... נכון. דבר כל כך... איך התמודדת עם זה? בקשת. וואו, אף פעם לא... כשאתה בתוך עשייה, אתה אף פעם לא עוצר וחושב, אני ראוי? זה הזמן, כאילו, אתה מקבל את זה פתאום. והאמת שפנו אליי בהתחלה, אמרו לי, בוא פריים טיים. אז אמרתי, רגע, רגע, מה פריים טיים? פריים טיים זה מבוגרים וזה, בוא נעשה ג'ננה, בוא, תן לי לייט נייט, תן משהו כיפי, קרחן. אמרו לי, אתה כבר פריים טיים, אתה זה, בהתחלה אמרו לי, תוריד תעגיל, אל תהיה מכנסיים שלושת רבעי, זה, כל מיני כאלה. בסוף הכל היה בסדר, הסתדרנו. וכן, אבל נהנית מכל הדבר הזה, שזה קצת הכביד? לא, נהניתי, נהניתי. גם כאילו כל האורחים שהיו, אנחנו פיתחנו איזה פורמט שהוא לקחת אותם למקומות אחרים. זאת אומרת, זה היה, נגיד רפי גינת בזמנו שהיה בתוכניות, כל התוכניות שזה, הוא היה מציל בים וצעק, נאמבר 12! ואול סיפרי יצא מהמים, כי עשינו הפקות כאלה, תחרות. זמנים של הטלוויזיה היה מלא כסף. כן, בדיוק. והם בזבזו את זה בכיף. ממש, בדיוק. אז היינו עושים ממש דברים גדולים, ודודו טופזל ודדן שילה, השתתפו כולם, שרים ירו באולפן, זה היה באמת משהו כזה גרנדיוזי, זה היה כיף גדול, זה היה לייב, זה היה... זה תמיד הכיף הכי גדול. נכון. ואז פתאום אתה מחליט כאילו, וואלה, די, עוזב את הכל. הייתה בחירה שלך או שזה כזה קרה מהחיים? לא, אני... אותו גיל... היה איזה מהלך שם. לא, אותו גיל שהיה חצוי עוד קודם, שאמר, אני לא עושה הערות היום, אז אני בינתיים עושה הופעות, ואחר כך נלמד, ואחר כך זה כל הזמן היה קיים שם.
ובמקביל לקשת הזה הייתי גם ערוץ ילדים, וגם היה פיטר פן ושלושת המוסקטרים, ופרסמות, אתה עושה המון המון תוך כדי, זה אף פעם לא הרי פרויקט אחד, זה תמיד מסתרע על פני, ולאט אתה קצת מרגיש סובע, אתה קצת מרגיש רגע, מתי נעשה איזה ברייק, ואז יס הציעו לי איזה הסכם גדול כזה לתקופה, שאפשר לי גם את הזמן קצת ללמוד, ולעשות דברים אחרים, מה שתמיד רציתי, ואז הלכתי ללמוד פסיכולוגיה, ותוך כדי זה גם קרו עוד כל מיני דברים אחרים, שגורם לך לחשוב ומנסה לו ללכת בתוואי התוכנית. אתה יכול. אז כאילו באמת דברים שגרמו לי קצת לחשוב ולראות, רגע, היה פה ספרינט באמת גדול מהצבא על פני שנים ארוכות, אפילו מיני מרתון כזה, ובוא נחשוב רגע מה עוד בצומת הזה, החיים, פשוט גיל, חתכתי, אמרתי, לא, די. באיזה גיל אתה חתכת את הדבר הזה? אני חושב שזה היה סביבות אני יודע, 34 כזה, היה איזה 15 שנה כאלה מאוד אינטנסיביות, וקצת לפני הצבא ואחרי, ואמרתי, רגע, ועשיתי עוד כמה דברים קטנים כאלה, פריים טיים כזה, מזל טוב, שעשועון, זה גלגל המזל עשיתי תקופה גם. ותוך כדי לזה באמת למדתי והתחלתי ואז אנשים התחילו לשאול, מה, לאיפה הלכת, מה עשית, מה נעלמת, מה עשית, אז מה עשית בזמן הזה? מה למדת? נכון. למדת ו... למדתי פסיכולוגיה ועוד דברים... שזה מאוד משרת אותך, אחרי שאתה לומד עכשיו שפסיכולוגיה. נכון, אני משרת אותי מאוד. אבל מה שכן, בתואר פסיכולוגיה יש בו באמת הרבה דברים, גם מדעי המוח ויש בו גם פילוסופיה, ויש הרבה דברים שכאילו עוד כל מיני כלים שהרגשתי שזה קר פורה לשאוב ולמלא את עצמך, כי זה קצת היה חסר לי בתקופה ההיא. ופניתי לעולם העסקי, היו כמה אפשרויות כאלה, במקביל פתחתי חברת הפקה שעשתה כל מיני דברים, וגם קצת התעסקתי באנרגיה ירוקה, ועוד נדלן, קצת דברים אחרים שעשיתי. אבל זה כאילו כל כך מדהים אותי, כי אתה כזה פרפורמר. כאילו, אולי יש בך עוד דברים, אני לא אומרת שלא, זה מקסים, אבל כאילו המהות שלך, היא כל כולה במה, ואנשים, ולדבר, ולחבר, וזה כל כך אתה, אני בכלל לא, אני כאילו בא לי לחזור איתך ולגיד לך, מה, איזה שטויות, אתה לבזבז את הזמן בכלל. זה לפעמים אתה צריך לעצור קצת בצד, בשביל להבין איפה טעית. להסתכל אולי אחורה ולהגיד, יכול להיות שצריך לשבת מסלול מחדש. אני באופן אישי באמת מאמין שהכל לטובה. כאילו, אני חושב שכל מה שעשיתי בכל מקום, תמיד מסתכל עליו כמשהו שהשאיר אותי. והוא נהיה חלק ממני, והייתי צריך את המרחק הזה, גם אולי בשביל להאריך וגם בשביל להתגעגע. זהו, לא היו רגעים כאלה של חרטה, של געגוע? חרטה, אין לי אף פעם חרטה. זאת אומרת, אם אתה פוגע במישהו, אז יש חרטה, אבל השתדלתי, מקווה לא לעשות את זה יותר מדי. אבל זה שלא היה חסר לך את זה? אז כשהתחיל לדגדג לי, תקופה ש... זאת אומרת, חיידק וזה, ואמרתי, אולי, איזה חיידק, לא, בא לי, באו וירוסים אחרים, כן? אבל היו רגעים שרציתי, אז כתבתי, יצרתי, עשיתי ספר ילדים, לאט לאט פיתחתי גם את מופע הבמה שכאילו דגדג לי יותר הדבר הזה, ושילבתי בו גם שירים. אז אמרתי, כל הדברים האלה כבר עשיתי, בואו נעשה משהו אחר, שילוב של רגש עם הצחוק, סטנדאפ צחוקים, ופתאום בא איזה שיר לא מצחיק, שמחבר אותך לטקסט איכשהו, גורם לך לחשוב, לוקח אותך למקום אחר. איך קיבלו את זה? זה היה מאוד נחמד, האמת שאני אהבתי על זה, נהניתי מאוד, מאוד, ועשיתי 15 כאלה, הצגות כאלה, עוד לא הספקתי אפילו לשבצר את הכל, זה לוקח זמן, את יודעת, במופע שלכם, עד שאתה מגיע ומחזיק את הכל ככה, מגיע שזה פרפקט, זה לוקח זמן. אז התחלתי באמת, היו תגובות מצוינות והיה כיף, והגעתי למצב שזה כמעט, ואז באה הקורונה. באה הקורונה, כמו כולם, וזה, ופתאום קומדי, ואז נטשתי את זה, שמתי את זה טיפה בצד, אבל אני אחזור. עוד השוב, מה שנקרא. כן, אני גם לומד פיתוח קול, אני ממשיך עם השירה, זה משהו שזה עושה לי כיף במופע הזה. על השיר. כן. טוב, תכף נדבר על זה. תגיד, בוא נדבר על רוני. יס. רוני, יש לכם סיפור היכרות שהוא לא רגיל בכלל. אז ספר איך הכרת. כן. כמו כל האומנים, כן, שנקראים לפעמים לבתי חולים או לשמח משפחות, וכולם עושים את זה, זה לא שאני... והזמינו אותי לבקר ילדה מקסימה, מתוקה, שקראו לה שרון, והגעתי לבית החולים לבקר אותה, ונוצר כזה קשר, כזה קליק, כזה, ככה, הייתה באמת ילדה מיוחדת, והיא אמרה לי, שמע, החלום שלי זה לבוא... להופיע בטלוויזיה, אני רוצה לבוא, אבל מה, אני לא רוצה לבד. יש לי להקה, מהבית ספר, שקוראים להם זעתותי גולן, זה בית ספר מרמת שרון,
אנחנו, אני רוצה לבוא עם כל החיים, אמרתי לה, כאילו, בסדר, זו תוכנית מערכונים, אין לי איפה שירים. הייתה לי תוכנית אז מוטרף בערוץ הילדים, תוכנית מערכונים, יעל פול יעקב, אסף אשתר, ככה חבורה שלקחתי איתי, ואז אמרתי, אין שיר, מתי נעשה את הדבר הזה? ופתאום העונה נגמרה, והיה שיר סיום שכזה לסיכום הרגעים היפים. עושים אחד בסוף כל תוכנית, גם אם כולם מזייפים, זה היה... ואמרתי, שרון, נהיינו גם ככה בקשר, אתה מקשרת אליי מדי פעם, ההורים, המשפחה, נהיינו ככה קצת חבר'ה. ואמרתי, בואי, הנה, יש פה הזדמנות, נעשה את שיר הסיום, תביא את הלהקה איתך, הנה, יש שיר, הסתדרנו. והיא כבר הייתה בשלב מחלה יותר מתקדם, אתה רואה את הילדים האלה על פני זמן, אתה לא מודע ממש לאיפה זה בדיוק עומד, כי כל הזמן יש תקווה באוויר. ברור. ואז פשוט הזמנתי אותה להופיע, הופענו בזה, השיר סיום שכזה, וטסתי לחול. אז תאילנד לא היית לוקח טלפון, זה לא היה קולט, זה לא היה קולט גם עיר על יד, אז בטח לא במדינה אחרת. והגעתי, כשחזרתי לארץ, אז היו כמה הודעות על הנייד. הודעה שלישית רביעית הייתה ממנה, גיל תתקשר אליי, אני בבית חולים. כמה הודעות אחרי זה הודיעו לי, עזר מציון, אז שחיברו אותי למשפחה, שהיא נפטרה. אז נסעתי מבית חולים לבית המשפחה, וזה היה ככה... וערכתי להם את אותו שיר שעוד לא הספיקה לראות, רק עם הקטעים שלה ושלי ושל כאילו של החבורה הזאת. הורדתי את המשפטים, רק השארתי שיר סיום שכזה לסיכום הרגעים היפים. כל הדברים האחרים ירד, וזה פשוט היה שיר קורע לב. וואו. אתה רואה את זה ואתה... וזה מזכרת ממנה, ואז ביקשו ממני לערוך עוד קטעים שהיו קשורים, שיופיע בהם, ופתאום נהייתה לי הפקה כזאת שאני תקופה מתעסק עם החיים של הילדה הזו, ותוך כדי תנועה גם מכיר את אחותה, כאילו את רוני, ששמתי לב אליה קודם, אבל אתה... וזהו, ובעצם ככה נוצר קשר, ובדיוק נפרדתי, יצאתי מערכת יחסים, זה היה בעיתונים, סוסובר נפרד, זה, ראו אותו פה, ראו אותו שם. ובדיוק גם רוני נפרדה מחבר. ואז התחילו ככה במשפחה לרמוז לי, תשמע, מה קורה? אולי... אני מבחינתי זה היה כאילו לא, אנחנו חברים, זה לא ראוי. ראוי, ראוי. כן. אז זה, בסדר, אבל מה, זה קשר שנוצר מתוך איזה כאב כזה, או? זה כאילו, זה... יש השגחה פרטית אמיתית. זה יכול להיות שזה... היום יש לי ילדים שהם למעשה אחיינים לשרון. זאת אומרת, ארבעה ילדים שבלי הקשר הזה לא היו מגיעים לעולמנו. אז במידה רבה, אני לא יודע, אמרו שילד הוא לא, בוודאי לא עושה רע, ויש לו פה שליחות. אני מניח שאולי חלק מהשליחות הזאת הייתה הדבר הזה, כן. ככה הכרתי את רוני, שאומרים שאשתך זה, אתם שלם יחד, זאת אומרת, אתה בלי, הפרטנרית שלך, בלי בת הזוג שלך, אתה חצוי, אז רוני יש את חייל, ואני גאה שזה חלק מני, האמת שהיא 90%, אני 10% משלם את זה. לא, אתם חצי-חצי. אז באמת התחתנתם ב-2004, ויש לכם ארבעה ילדים, הם כאילו מודעים למי זה אבא שלהם, מה הוא היה, מה הוא עשה, אתה מראה להם? לא הראיתי להם, אבל הם אומרים לכם, כי הגדול רק עכשיו בן 10, גיא, אז הוא היה ככה, הולך לחברים וזה, אז היו מראים לו, או לבת שלי, מאיה, אבא, ראיתי אותך היום, זה, בפיטר פן, אצל חברים. אבל למה אתה לא היית מראה? כי לא יודע, הייתי הולך ברחוב, זה היה מצחיק אותי תמיד, אני הולך ברחוב, ומישהו צועק לך, ססובר, גדול אתה, גדלנו עליך, חולים עליך. אז הבן שלי היה שומע רק את הססובר, והיה עובר קומביין, פתאום משהו כזה, הוא אף פעם לא היה יוצא שהוא שומע או רואה. כאילו, הוא לא ידע, זה כאילו עבר על יד תמיד כזה, ועובר, ויש מכונית, ועם הסתירה. אבל למה? אבל פיטר פן, מה? זה יפה, או דברים בערוץ הילדים? לצורך העניין, אני לא מראה לילדים שלי יותר מדי. אני גם מראה להם, אבל לא יותר מדי, כי באמת לראות את אמא שלך, שאתה רגיל לראות אותה בצורה דוסית מסוים, פתאום ממש בחוסר צניעות, זה יכול לעשות קצר לילד. אז אני, אתה יודע, אבל הם יודעים, מה עשיתי, כאילו, זה לא... לא, הם גם, הילדים שלי היום יודעים מה עשיתי, אבל אני אומר, לא היה איזה שלב שאמרתי, חבר'ה, בואו,
צפייה עכשיו של כל הדברים שעשינו. לא, פה, בשער. אבל, זה התחיל מחברים, שכאילו ההורים של חברים היו אומרים לילדים, תראו, זה אבא שלו, אז הנה זה, אז הילדים אמרו, ואז הם אומרים לילדים שלי. הבנתי. והילדים שלך מסתבר מוכשרים לא פחות, יש לכם להקת... להקת הפרעת הקשב, כן. הם... אבל רגע, כל יום שישי אתם מעלים איזה משהו של פרשת שבוע? אנחנו, כן, ב-50 מעלים קבוע, כן, שידור. עכשיו עברנו ללייב וזה, יש קהל. גם לייב. אנחנו מדברים, כן. מדברים על פרשת שבוע. כן, האמת שכבר... ראיתי שהחוזרים על פרשות, זה כבר יותר מאיזה שנה, שנה וחצי שאנחנו עושים, זה התפתח. בוא, בוא נראה איזה קטע קטן, בוא נראה. שלום לכם, שוב אנחנו... תפילתנו? שיר לשבת. עם להקת הפרעת, אה? כסף. אז יאללה, תגיד פתיח. פתיח. תראו משהו מגניב חדש. יש! כל הכבוד, איזה מקסימים אתם. אוקיי, ועכשיו, רגע, השיר עצמו. שיר, השיר עצמו. שיר לשבת, נו, איך הוא הולך? הנה, נו, אחים ואחיות. בית כאן ללב, מאוד רחם, לא עודם, לא עודם. נו, כן, ו... אנחנו ענפים, כן, איזה יופי. שימו לב, אנחנו סיימנו את ל"ג בעומר. דיברנו בעבר על ל"ג בעומר, אבל מה הכי חזק בל"ג בעומר? מה היסוד ככה הדומיננטי ביותר, שעכשיו אפילו יש שריפות קצת לדעת, לצערנו, מה? מתחיל באלף? אש. אש, נכון, אש, אבל שימו לב. אוקיי, הם גדלו כבר מאז, כן, אני רואה פה את הילדים כך קטנים, זה וואו. כן, זה בהתחלה. זה, כן, הם גדלו, ואנחנו כן, עכשיו, זה גם תמיד נתחיל בשיר, ואחר כך יש את הפרשה עצמה, נוגעים בפרשה, פה בחג. כן, אבל מקסים, כיף. מקסים, הם רוצים כן. גם להיות כוכבים, וזה מזהה, מזהה ניצוצות, אפשר לזהות את זה ישר. כן, יש לי שניים כאלה. הבן שלי, כן, הוא התחיל עכשיו, זה פתח ערוץ יוטיוב. נו, בבקשה. אז הוא מפרסם אותו בפרשת שבוע תמיד. ערוץ היוטיוב של גיא ואיתמר. קיצור, הם בזה... כן, יש להם הרבה שמחה, זה אני... זה הכי חשוב, כי אבא שלהם בטוח העביר להם בטונות. התחלת תוכנית חדשה פה בערוץ, לילה טוב מאוד. נכון. אז מה בתוכנית הזאת גרם לך לרצות לחזור למסך? טוב, זה באמת, הדברים האלה, אמרנו, זה דרך, אתה פתאום מוצא את עצמך שם, זה ממש היה ככה. הייתי בדרכי בתשעה באב לכותל, והתקשרו, והייתי בתקופה שבאמת, אני לא, תקופה לא עניין אותי מסך, לא רציתי לא ללכת ולא להתארח ותבוא לפה, וכל הריאליטיז מתקשרים, גיל, אנחנו יודעים שאתה לא רוצה, אבל רק תקשיב, רק תקשיב, וזה, ואני נאלץ להקשיב, ובסוף להגיד לא, לא פחות. ואז הייתה איזה סוויץ' כזה, שבאמת אמרתי, בהתייעצות עם חברים גם, וזה, די, תפסיק, יאללה, תלו, התקשרו, אמרו, בוא, יש תוכנית קשורה בתשעה באב, ואני בדיוק אמרתי, יאללה, מצוין, אני אעבור בירושלים, לך לכותל, גם על הדרך. ואז הייתי פה, ואחר כך פנו אליי ואמרו לי, תשמע, מה אתה רוצה? בא לך, ואז אמרתי, רגע, עכשיו עשיתי קומדי, הבמה... מדגדג שוב. כן, בא לי טלוויזיה, אני יודע לעשות את זה, אני אוהב. אז הזדמנות. למה לא? כן, אבל מה? ואז אמרנו, אם כבר חוזרים, נעשה משהו שהוא רק טוב, שהוא מדבר רק על טוב. כי מסביב, בתקופה האחרונה, נהיה כל כך הרבה ערס, ורעש, ובאמת, לא חלילה בלעשים, אבל משהו קרה שמציף את כל הנופל, איזה כדור לפעמים למים, או איזה סלע, וכל הג'יפה עולה למעלה קצת, וזה מה שקרה. ואמרתי, יאללה, בואו נפנה קצת, נעשה משהו טוב, נוגע רק בחדשות הטובות, מקסים. רק בדברים הטובים, רק באייטמים, רק באנשים שעושים טוב, ומגיעות כל כך הרבה תגובות של אנשים שהם רוצים גם לדבר על העמותה שלהם ולדבר על העשייה שלהם. וכמובן גם אורחים, אנחנו נוגעים באמת רק בטוב שכל אורח עושה, ואנשים שעולים ומספרים כמה הוא עשה להם טוב. ועם צחוק ועם אהבה. עם כל מה שאתה מביא איתך. ומה עוד אתה רוצה? כאילו, אם כבר נפתח, אז נפתח עד הסוף? מה עוד אני רוצה? שלום עולמי. אני בטוח אחזור לבמה. אני מניח שבקרוב ובאיזו סדרה אולי, שדיבורים קולנוע זה משהו שלא עשיתי בזמנו שהייתי בתוך הבלגן. אז היה רק איבגי, הוא עשה את כל התפקידים, מתאורן, מאפר ותפקיד ראשי ומשני. אז גם קולנוע יש דיבורים עכשיו. בקיצור, קולנוע וסדרות וטלוויזיה, וחזרת, וכיף שחזרת והתגעגענו אליך. איזה כיף. ואין צורך לעשות יותר התרחקויות מהצד. פשוט אפשר תוך כדי לחשוב על הדברים. אתה יודע, להמשיך ולחשוב. גיל, תודה רבה. איזה כיף. כבר נגמר? כבר נגמר. כבר נגמר. כבר נגמר, נגמר. היה כיף. אז שיהיה בהצלחה. תודה. תודה רבה גם לכם שצפיתם, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה, באותה שעה בדיוק, כאן בערוץ 20.